ואי אפשר לדבר על משור, זאת אומרת, בלי פולור פלוך זה עד הגדולה מכולן. זה שיר שנקרא חטא, טוב, זה שיר שלה שאני הכי אוהבת, חטא. חטאתי חטא מעונג וכתיפתי לצד גוף שקט, נרעד, חולמני. לא יודעת מה עלה בדעתי, שם בעזובה החשוכה היא. בעזובה הדוממת ושכוחת האל, צללתי אל עיניו מלאות הסוד. ליבי הלם בתוך חזי והשתולל, כשהייאוש שבעיניו הפציר בי עוד. בעזובה היא, שוממת ורחוקה, התיישבתי לצידו ללא מילים. שפתיו מזגו על שפתיי תשוקה רכה, עצובה כטירופם של אוהבים. לחשתי לתוך אוזניו באהבה, רוצה אותך שמטריף לי את לילי. את החק שבו בוערת תאווה, רוצה אותך, אהוב משוגע שלי. התשוקה שבעיניו שילחה בי להבות, השיחר שבכוסות פתאום רטט. גופי הסחרחר המבוסם קלות, נרעד לעומת גופו המלוהט. חטאתי חטא מעונג וכתיפתי, בחיק איש יוקד ומארסל. חטאתי בזרועות שעטפו אותי, בבערה ובתינה ובברזל.